אהלן, אנחנו פה עם אבישי מאסוס. אבישי, אתה מחזיק את האסוס טרנספורמר. מה אתה יכול לספר לי עליו? אוקיי, אנחנו רואים כאן את האסוס טרנספורמר, מחשב הטאבלט הראשון בישראל עם מערכת הפעלה אנדרואיד 3, מערכת הפעלה שמותאמת במיוחד לטאבלטים. ביחד עם גוגל הם פיתחו את המכשיר הזה. המכשיר הזה מגיע עם תמיכה בעברית מלאה, כמובן כולל מקלדת, כולל את כל הפונקציונליות שיש במכשירים בחול. אנחנו מדברים כאן על מחשב מאוד מאוד חזק, מחשב שמגיע עם מעבד של טיגרה 2 ליבה כפולה 1 גיגה הרץ. אנחנו מדברים כאן על מסך 10.1 אינץ', מסך קפסיטיב IPS, מסך מאוד מאוד איכותי, הן כמובן לעבודה שוטפת והן למשחקים מאוד מאוד חזקים, כל מי שרוצה ליהנות. כמה זיכרון יש לו? הוא מגיע בגרסה הבסיסית עם 16 ג'יגה זיכרון, יש גם גרסה של 32 ג'יגה. אנחנו מדברים כאן על מחשב שמתאים לכל מי שרוצה לשחק, לעבוד וכמובן אינטרנט. כשאני מדבר על עבודה, אז אני מדבר על עבודה מלאה, כמובן מיילים, מסמכים, והייחודיות של הטרנספורמר זה המקלדת הזו שאנו רואים כאן. בלחיצה אחת, בקליק אחד, המחשב הזה הופך להיות מחשב רגיל לכל דבר, עם מקלדת מלאה, עם עכבר, ואז אפשר ביתר קלות לעבוד על מיילים, לעבוד על מסמכים. הוא מיועד גם לשוק הביתי וגם לצרכן גם העסקי. לשוק הביתי וגם לשוק העסקי. כמובן ביחד עם הדוקינג, אז אנחנו גם נהנים ממקלדת לעבודה שוטפת, וגם אנחנו נהנים מסוללה מאוד מאוד חזקה. אנחנו מדברים על 9 שעות סוללה במכשיר עצמו, ועוד כ7 שעות סוללה במקלדת. מה המחיר שלו? המחיר של הטאבלט הוא 2,490 שקלים כולל מע"מ לצרכן. המכשיר הזה ממחר כבר בחנויות, והמחיר של המקלדת ייקבע במהלך חודש הבא כאשר המקלדות יגיעו כאן לארץ. עכשיו זאת גרסת הווי-פיי, נכון? נכון, זאת גרסת הווי-פיי. במהלך החודשיים הקרובים אנחנו נכניס גם על גרסת 3G עם מודם HSUPA דור 3.5 שיתאים לכלל החברות פה בישראל.